קרה לך פעם שמישהו משהו עשה עם צ'אט GPT ויצא לו טוב משהו? תקשיבי, היה לנו חוזה שכירות, מכרנו דירה, הצגנו לקוחה במחירה, הייתה לה עוד דירה, היא החליטה להשכיר אותה, אמרה, לא יודע, היה שם ענייני ירושה וכולי, באה, הזכירה אותה, לא פנתה אלינו, לא דיברה איתנו, בדיעבד הבנו שהיא עשתה את החוזה שכירות מול הסוחר על ידי צ'אט GPT. כתב לה פשוט חוזה. כתב לה חוזה, חוזה נראה מאוד מרשים למי שלא מבין, אבל איפה ערבויות היה חסר שם, והיא לא שמרה על עצמה בצורה נכונה, לא הגדירה את הנכס, מה היא מזכירה, מה היא לא מזכירה, מבחינת טריות, יש לך 1001 דברים שהיא לא הכניסה שם, ועכשיו, איך אנחנו ידענו את זה בסוף? שאותו סוחר בא, הסתיים החוזה, לא רצה לפנות את הנכס, ואז היא אומרת, שמע, אביאל, מה אני עושה? כאילו, מה אני עושה? הצלחתם לעזור לה? בסוף פתרנו אותו על ידי הליך משפטי, וזה היה סלט אחד שלם, כן? מלא כסף היא בזבזה בטח הזה. תחשבי, הוא לא משלם בינתיים. כל חודש שכירות שעובר, יכול להיות שיש לאותו בן אדם משכנתה, יכול להיות שיש לו התחייבויות אחרות, יכול להיות שהבן שלו בכלל חזר מדרום אמריקה, והוא רוצה לתת לו את הדירה לגור בינתיים. אז יכול להיות גם הוצאות עקיפות לצורך העניין, כי בינתיים הוא שוכר דירה אחרת במחיר הרבה יותר יקר ממה שהוא יכול. בעצם יש לו מוצר קיים, אז הדברים האלה יש להם משמעויות כלכליות, גם ישירות וגם עקיפות. הבנתי שצ'אט GPT זה לא אופציה. חד משמעית לא מומלץ.